אני רוצה שהאישור הזה, גורמים רלוונטיים לנוהלים, יהפוך כותרת לטבלה, לחלק הזה לפחות מכאן. אפשר לסמן סדרה של תאים, ויש לי פה את האפשרות הזאת שקורמת לנו לנושא של מרג', למיזוג של האפשרויות האלה. תראו איזה יופי, הפכנו אותו לתא אחד, אני כרגע יכול כאן, כמובן במסגרת האפשרויות, למרכז אותו בחלק הזה, ולדאוג שזה יהיה כותרת יפה. בוא ניקח בעזרת אלט ורווח, נעבור רגע לטבלה השנייה, נעשה דבר דומה. אז עוד פעם, יש לנו כאן גם מילים מיותרות כאלה, אני מוחק אותם, אני רוצה לגרום הפעם לפחות תאים, רק לתאים האלה, בצורה מאוד קלה, הולך למרג' וכן הלאה. אנחנו יכולים לעשות את הפעולה הפוכה, לעשות ספליט, למשל, רוצים את התא הזה, לפצל אותו לשניים, שלושה תאים, יש לנו כאן, בתוך הטבלה, את האפשרות של פיצול. איך אנחנו עושים זאת? אנחנו צריכים לוודא תחילה שכל התא מסומן, ככה גוררים ככה את האחבר לאורך התא, ואז לחצן ימיני באחבר. יש לנו כאן אפשרות לפצל הוריזונטל, אופקי, או לפצל ורטיקל. אני רוצה אופקי, אז הנה כאן הפיצול בוצע אופקי. אם אני סימנתי סדרה של תאים, אותו כנל, יש לי כאן נושא של מרג', אנמרג', ספליט וספליט. הפעם בוא ניקח כאן באמת ורטיקלי, אז לכל אחד מהם הוא פיצל אותו לשניים את כל התאים המסומנים. אותו כנל נגיד להוריזונטל, אותו גם כאן, יכול לבצע את הפעולה הזאת בצורה קלה שכזאת. אז אנחנו מסמנים ובוחרים בין עם האחבר ימיני או כאן למעלה בתפריטים עצמם בחלק העליון. מה לגבי עיצוב הטבלה? אז אם אנחנו רוצים לעצב את הטבלה, בואו נסמן אותה. אפשר גם לסמן אותה עם טבלה גדולה בלחיצה אחת. יש כאן באפשרות של בחירה ולהגיד לו טבל. Alt Control A. הנה סימנו את הטבלה ואתם מכירים כאן את הקווים. זה המילוי. אם אנחנו רוצים צבע מילוי עדין לכל הקטע עצמו, וכאן זה הצבע של הקווים. יש לכם כאן את הקווים, ואני בוחר כאן, נניח את הצבע האדום, ואת האובי של הקווים, ממש כמו כל סיפור אחר שאנחנו הכרנו, כולל את סוג הקווים עצמם, בואו נבטל ונראה. אם עכשיו אני רוצה להשפיע רק על הקווים הפנימיים בתוך הטבלה, נניח האנכיים לחוד והאופקיים לחוד, אז אני מסמן את הטבלה, ועכשיו אני רוצה שתסתכלו על האזור הזה כאן. האזור הזה מראה על איזה תאים אתם מטפלים כרגע. כרגע הוא מטפל בכל. בכל קו כזה שאני נוגע בו, אני למעשה מבטל אותו. אז אני ביטלתי את כולם. חוץ מהקו האנכי, השארתי רק את זה מסומן. כלומר, קווים אנכיים כאן. אז אני אותם עושה אותם יותר דקים, נניח נקודה אחת, אתם רואים אותה כאן, ובמקום צבע אדום, נעשה לו כאן צבע בורדו, או צבע ירוק, שנוכל לראות את זה. בואו נבטל, והנה אכן, אתם רואים שזה בוצע. עוד פעם אני מסמן את הכל, הפעם אני רוצה את האופקים. אז הפעם אני מבטל את האנכי ונוגע באופקי, האופקי הפנימי. באותו כנל, הפעם אני לא רוצה, אפס פוינט. אז כל החלק הפנימי פשוט סולק ולא יוצג יותר. הקווים האלה שאתם רואים כאן זה לא קווים שמופיעים באמת, זה רק אם אני אקיש W, להדפסה, תוכלו לראות שבהדפסה זה לא קיים. רק זה מופיע לתצוגה שיהיה לכם נוח לראות מול העיניים. לגבי מסגרת, יש לנו כאן עוד פעם, אז אנחנו הפעם רוצים את המסגרת. אם אני נוגע בחוץ, ביטלתי כאן ממש טריפל קליק בחוץ, זה מסמן את הכל ומגדיר את הכל. ממש בחלק התחתון של הטבלה הזאת. טריפל קליק, טריפל קליק. אז אני ביטלתי את הכל עוד למטה. אוקיי, הנה הצליח לי. ועכשיו אני מסמן רק את החלק העליון וחלק התחתון, למעלה ולמטה. אותם אני רוצה להבין יותר. בואו נעשה אותם 5 נקודות. ונשנה את צבעם גם כך למשהו אחר, לשחור. ובואו נראה לסיום את כל הפרשייה שלנו. בבקשה, הנה הטבלה לפנינו כאן. כלומר, אפשר לשחק בקטע הזה בצורה שכזאת. בדוגמה הבאה, אראה לכם כבר צורה הרבה יותר מקצועית, איך אנחנו מעצבים טבלאות.